בני זוג שהחלו את דרכם אל הקדוש ברוך הוא יחד, אבל במהלך הדרך, מכל מיני סיבות ונסיבות, אחד מתקדם מהר יותר והשני פחות. האם זה בסדר? האם זה קורה. תשובה, אי אפשר שזה לא יקרה. כותב מהר"ל מפראג בספרו באר הגולה, שכאשר בני אדם מכניסים את שכלם בתוך התורה, אי אפשר שלא תהיה מחלוקת. הוא כותב את זה על כך שאנשים טוענים שאם יש מחלוקות, זה אומר שמשהו פה לא תקין. אומר מהר"ל, מה פתאום. כאשר מתחדשת הלכה בבית המדרש, לא ייתכן שהיא תתקבל פה אחד. כי לבני אדם יש צורות חשיבה שונות. ולכן אם אין מחלוקת, משהו פה לא תקין. אותו דבר בעבודת השם. עבודת השם... היא הביטוי הכי פנימי והכי בולט לייחודיותו של האדם בעבודת השם, לייחודיות האישיות שלו שבאה לידי ביטוי בעבודת השם. ולכן בלתי אפשרי ששני אנשים, גם אם הם בני זוג, יעשו את הצעדים שלהם בצורה שלמה יחד בכמות, באיכות ובהתבוננות. יכול להיות שהם מתקדמים יחד, ודאי, אבל כל אחד עם המטען הייחודי שלו. ולכן טבעי לחלוטין שההתקדמות לא תמיד תהיה זהה. מה שכן צריך לרצות ולשאוף שיקרה, זה לא שההתקדמות תהיה זהה, שתהיה זהות דומה לשניהם בדבר אחד. ששניהם מתקדמים. הקצב של ההתקדמות לא חייב להיות זה, אבל הכיוון צריך שיהיה, רצוי שיהיה. כלומר, יכול להיות שהוא מתקדם בקצב של שלושים קמ"ש, והיא מתקדמת בקצב של ארבעים קמ"ש. בסופו של דבר, זה אמור להתאזן, כי שניהם מעוניינים להגיע. הקושי... המעשי היותר משמעותי מתעורר כשאחד מבני הזוג עוצר ואומר עד כאן. ואז צריך לראות למה ואיך ולתת עצה כל אחד לפי עניינו. אבל מהשאלה ינון שאתה שואל, אני מבין שישנה התקדמות אצל שניהם, אלא שהיא לא בהכרח זהה. זה לא רק נורמלי, זה לא רק לגיטימי, זה כמעט שאי אפשר שלא יקרה. למרות זאת, אין ספק שכשקצב ההתקדמות לא זהה, באותו רווח, באותו הפרש של ההתקדמות, נוצרים חיכוכים. ולכן, הדבר היחיד שצריך לעמוד מול עיניה ועיניו של כל אחד מבני הזו, זה שההתקדמות האישית שלי היא לא מורה הדרך לבת או לבן הזוג שלי. זה שאנחנו מתקדמים יותר מהר כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו שרירים יותר חזקים ברגליים, זה לא אומר שגם היא צריכה לרוץ יחד איתך. שניכם צריכים להתקדם. כל הערה או ביקורת, גלויה או סמויה, לאחד מבני הזוג באשר להתקדמות היותר איטית שלו, תגרום באופן כמעט ודאי להתקדמות איטית עוד יותר. צריך להכיר בזה, להכיל את זה, ולהבין את זה.